שלום ילדים, מה שלומכם? גם אתם מצחדים מכל הבומים והזקות? לי זה ממש לא נעים. רוצים להיות חברים שלי? נראה לי שיחד יהיה לנו הרבה כוח. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שלי ושל נאלה. נאלה היא כלבת לברדור מקסימה שאני אוהב במיוחד. בזכותה אני מתמודד עם הפחד. אני מזמין אתכם להצטרף אליי. אני בטוח שיחד נדע לגרש את הפחד. או לפחות להחתים אותו כך שהוא יהיה קטן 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 כמו גרנג'יל שיכול. מוכנים? קדימה מתחילים. יש ימים שבהם אני מרגיש שמח, ובימים אחרים אני מרגיש כאוס. יש ימים שבהם אני שובב במיוחד, ואז אני פשוט מרגיש נפלא. ימים אחרים, ככה סתם בי סיבה, אני פשוט רוצה להיות יבד. זה אולי שומע לכם מוזר, אבל אני אוהבת כל הימים האלו. אני אוהבת כל הימים האלו, חוץ מימים של פחד. כמו למשל, ימים שבהם אני מדמיין מפלצת, או ימים שבהם החושך חזק מדי בחדר. אני יודע להתגבר על הפחדים האלו, כי היא מגליטה לסוד כמוש שמגרש בקלות מפלצות וחושך. לגנות לכם את הסוד? אני פשוט מדליק את מנורת הלילה הקטנה שסבא וסבתא קנו לי, חושד חזק חזק על נאלה, והופ, הפחד פשוט נעלם ואני נרתם. בימים האחרונים אני ממש פוחד. אני פוחד מקולות המטוסים והזקות, פוחד מהבומים החזקים, ובעיקר אני פוחד שנאלה לא תספיק למהר ולהסתתר בממד. זה מרגיש שכואב לי בבטן וגם בלב. כשאני פוחד או עצוב, אמא ואבא מחבקים אותי חזק, וזה עוזר לי מאוד. כשאני פוחד או עצוב, אני הכי רוצה שנאלה תהיה איתי, כי זה עוזר לי מאוד מאוד. נאלה היא כלבת הלברדור השובבה והחמודה של מאיה השכנה שלי. כולם אוהבים את נאלה, אבל אני אוהב אותה הכי מכולם. נאלה מגיעה לבקר אותי בכל יום ואפילו בשעות הערב. לפני כמה ימים עזרתי לאבא ואמא לסדר את הממד. הם העבירו עליו הרבה ציוד ואפילו חטיפים ומים. אני הבאתי לשם המון משחקים, את מנועת הלילה שלי, שני ספרים ואת השמיכה של נאלה, למקרה שתפיע לבקר אותי בזמן הזקה. אתמול שוב נשמעו בומים חזקים. זה היה רועש ומבעיל במיוחד. רצתי מהר לממד יחד עם נאלה, בדיוק כמו שאבא ואמא לימדו אותי. נאלה רעדה בכל הגוף ונצמדה אליי קרוב. אני השנתי עליה את הראש וחיבקתי אותה חזק כדי שלא תפחד. לא לדאוג נאלה, אני שומר עלייך, אמרתי לה בקול שקט. לא לדאוג נאלה, חזרתי שוב ושוב. ופתאום הרגשתי שגם אני וגם נאלה כבר לא פוחדים. אמא ואבא אמרו לי שהם ממש גאים בי ושהם אוהבים אותי מאוד. נאלה קשקשה בזנה ונפחה נביחה קטנה וחמודה. אמא הסבירה לי שככה נאלה מודה לי ואומרת לי בשפת הכלבים שגם היא אוהבת אותי. עכשיו נאלה מרגישה הרבה יותר טוב. גם אני מרגישה הרבה יותר טוב. הגיע הזמן של נאלה לחזור הביתה. מאיה בטח דואבת לה מאוד. נאלה רצה אל הדלת ונפחה עוד נביחה לשלום. להתראות, קראתי אחריה, ניפגש מחר. בלילה חשבתי על היום שעבר. לא אהבתי את הפחד והעצב שהרגשתי כשנשמעו האזעקות והבומים. אבל הרגשתי גם משהו חדש. רוצים שאגלה לכם מה עוד הרגשתי? יכולים לנחש? היום הרגשתי גיבור על, הרגשתי גיבור חזק ואמיץ. היום עזרתי לחברה הכי טובה שלי נאלה וגם לעצמי. זהו ילדים, הגענו לסוף הסיפור. תודה לכם חברים וחברות חדשים שלי. תודה שהקשבתם לי, עזר לי מאוד לשתף אתכם. אז אם במקרה תרגישו פחד ותיבהלו מהקולות של המטוסים והאזעקות, אני אשמח לעזור לכם.
אתם בטח רוצים לדעת איך אני אוכל לעזור לכם. בקשו מההורים שיקריאו לכם את הסיפור שוב, ואני אשלח לכם כוח. אני בטוח שגם אתם תרגישו גיבורי על.